עבר המפואר שרחל תיארה, אנחנו נעבור עכשיו קצת להווה ולאקטואליה, ולעונג הוא לי להזמין, לקבל בתוכנו את האלופה הראשונה, נדמה לי היחידה עד עכשיו, בצהל, מי שהייתה ראש אגף כוח אדם במתכל, וכיום כמדומני היא ראשת הוועד המנהל של מכללת עמק ישראל, את האלופה במילואים, את אורנה ברביבאי. תודה שנענית להזמנתנו, והבמה שלך. תודה, אורנה. ערב טוב. יוסי הרים טלפון לפני כמעט חודש, ושאל אם אני מוכנה לבוא ולדבר, הוא אמר בעיקר נשים, אני רואה פה גם גברים, אני מברכת על זה שיש גם וגם, שאני חושבת שבסופו של דבר עניין שוויון הנשים, הוא לא שיח של נשים מול נשים, הוא שיח של גברים ונשים בחברה הישראלית. ושאלתי אותו, על מה אתה רוצה שאני אדבר? אני לא אבוא לדבר על היבטים פוליטיים כאלה ואחרים. הוא אמר לי, לא, תדברי על מה שאת חושבת ועל הדרך שלך בצבא ועל האופן שבו את תופסת את קידומן של נשים בצבא. אז אין לי איזו משנה סדורה, אבל אני אנסה לשתף במחשבות שלי, בדרך שבה אולי אני עשיתי את המסלול שלי בשירות ארוך שנים. לא בבחינת מודל, בבחינת כל אחד קרוב אצל עצמו, איך אני ראיתי את חשיבות העיסוק בנשים, עד לתפקיד הבכיר ביותר בתחום כוח אדם, מתוך האחריות הישירה לקידומן של נשים בצבא. אני ילידת 62, נולדתי ברמלה, גדלתי באפולה. הוריי, בלי הקמת מדינת ישראל, כנראה לא היו נפגשים. אבא עלה מרומניה, אמא עלתה מעיראק. לי קראו הרבה שנים בבית הספר הגנב מבגדד, זה היה הסידור. גדלתי באפולה, נולדתי ברמלה, הייתי עד ממש תחילת בית ספר יסודי, ואז עברנו לאפולה. הגנבת מבגדד, כן. בכל אופן, גדלתי באפולה, ניסיתי בגיל מאוד צעיר, התגייסתי בגיל 18 ו-81, אבל ניסיתי ב-19 וחצי. ויש לנו, למשה ולי, שלושה ילדים. טל בצבא, בת 32, יש לנו נכדה בת 5 ממנה, מור בת 31, ויש לנו חייל בן 20, חייל לוחם, שאנחנו מאוד גאים בעשייה שלו. ובעצם מאז גיוסי לצהל בת 18, התגייסתי לחיל השלישות לעסוק בכוח אדם. לא כל כך ידעתי בי נגד מי, אבל החבר שלי של ימים היה בעלי, היה קצין כוח אדם. באפולה באותם ימים לא היו הרבה קצינים. לא הכרנו, לא ידענו, וחבל שבת שבע כבר לא פה. יש לנו חוויות כמחנכת של, בעיר אפולה הייתה מחנכת מיתולוגית. אבל ראיתי מה הוא עשה, הבנתי שהוא עוסק בתחום כוח אדם, בתחום הנשים, ואני חשב, אגב, אני בת בכורה למשפחה בת 7 ילדים, ולימים הייתה לי איזו תוכנית עם פרופסור יורם יובל, שיחה אישית, וכשהוא ראיין אותי אז הוא אמר לי, בטח שהגעת לתחום אנשים, את מגיל מאוד מוקדם הוכשרת לעסוק באנשים, בעצם זה שהיית אחות בכורה לכל כך הרבה ילדים, אתה יודע מה, יש בזה משהו. ועסקתי בעצם בכל שנות שירותי בתחומי כוח אדם, והרבה מאוד מהתפקידים כפורצת דרך, כפעם ראשונה שאישה עשתה אותם, ובעיקר אישה נשואה, אימא, שיכולה הייתה להגיד אז, שעניין המגדר אינו רלוונטי לעניין התפקיד שלי בתפקידים כאלה ואחרים ברמות השונות, ואני אגיד איך אני ראיתי את זה, כשאז לא הייתה לי איזו תפיסה או איזה חזון ארוך טווח, כשהייתי קצינה צעירה והסתכלתי על ראש ההר ואמרתי, יש לי משימה להגיע לקצה, מעולם זה לא היה. אז צר לי לאכזב את מי שמסוגלת או מסוגל לראות תפיסה חזונית כזאת באודות צעיר או צעירה. לי, אני לא חשבתי על זה בכלל. אני הסתכלתי על תפקידים כל פעם ממקום של אתגר, של עניין. רציתי מאוד לעשות את התפקידים שעשיתי כל תפקיד לגופו בצורה הכי טובה. ויצא ככה שבגלל שביצעתי את משימתי, אז באופן טבעי הסתכלו עליי והציעו לי כל פעם תפקיד אחר, בכיר יותר, אבל לא ממקום של איזה תכנון ארוך טווח. כמובן שככל שבגרתי ועשיתי תפקידים יותר בכירים, אז הסתכלתי יותר קדימה. אבל
זה לא היה איזה משהו, זה תוכנית שהייתה ממש בראשית הצירים. ואני הולכת ומתפתחת בתפקידי כוח אדם, כשאני מבינה מהר מאוד שתחום העיסוק שלי באנשים, שהוא אולי הדבר שאני אוהבת, הכי הרבה אוהבת לעשות, הופך להיות המקצוע שלי. ואני חושבת שזה חלק מהדבר, זה נכון גם לגברים וגם לנשים, שכשאתה עושה משהו שאתה אוהב, ולא משנה מה, זה ניכר מאוד באופן שבו אתה מביא את הדברים לידי ביטוי, בחדוות היצירה שלך, בנכונות שלך להשקיע ולהתמסר ממקום של אהבה, ובמקרה שלי אהבת האדם באופן הכי בסיסי והכי הכי ממשי. ואני הולכת ומתפתחת בתפקידים. צריך להגיד שמאחר וניסיתי בת 19 וחצי, טל נולדה כשהייתי כבר בת 22, מורו נולדה כשהייתי בת 23, והעסק מתחיל להיות צפוף שם, כי ככל שאת נדרשת לעשות יותר ויותר תפקידים מאתגרים, ובבית יש שתי קטנות, אגב לא אמרתי, בעלי מבוגר ממני בכמה שנים, אבל הוא היה בצבא קבע גם, והיינו על ציר מקביל של התפתחות. אגב, הצבא זה גם נורא אכזרי, כי הדרגות פה על הכתפיים, זה לא שאתה יושב על בגדים אזרחיים ואתה יכול לשים עניבה ואתה מנהל הכי בכיר בתחום העיסוק שלך. אתה מתמודד פה עם דרגות על הכתפיים כשאשתך שהיא צעירה ממך בכמה שנים טובות מתגייסת לצבא, ופתאום נוצר איזה סוג של מתח. רגע, מי מוביל פה את העסק? הגבר, המרוקאי, קטן מבין שבעת אחים. לאימא אלמנה שעלתה ממרוקו עם שבעה ילדים וגידלה אותם פה לתפארת, שהיה לו איזה חינוך מבית לזה שהוא צריך לפרנס ולעשות וכו'. ופתאום אני אומרת, רגע, גם לי יש איזה מאוויים וגם לי יש איזה שהם ציפיות, ובאמת מתחיל דיון לא פשוט על מי פורץ קדימה. אי אפשר לפרוץ קדימה שני הורים, אפשר, אבל יש לזה מחיר. כשיש ילדים קטנים או ילדות קטנות בבית, וצריך לקבל גם החלטה, היא לא התקבלה באופן מושכל וקר, אבל היא התקבלה עם המון מחשבה למי יש סיכויים, אולי ככה ללכת יותר רחוק ולעשות את התפקידים הבאים, ויאמר לזכותו שמהרגע שמשה קיבל החלטה לסייע ולתמוך, הוא הפך להיות התומך הכי נלהב בשירות שלי, ואני יכולה להגיד באחריות שכשאין לך עזרה או אין לך סיוע מבית באופן הזה שבו את יוצאת וחוזרת לבסיס האם האמיתי שלך בבית, אם אין לך כזאת תמיכה מאוד תתקשי לעשות שירות כל כך תובעני לאורך כל כך הרבה שנים. ואני עוברת מתפקיד לתפקיד ואני מבצעת תפקידים שונים ומגוונים, וככל שאני נעשית בחירה יותר, אני חייבת לומר שהדרישות הולכות ועולות מבחינת העובדה שאתם יודעים, אתם מכירים את הצבא, ואתם יודעים שבצבא זה 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ואף פעם לא נגמרת העשייה, ומלחמות פורצות, וחיילים נהרגים, ואני מוצאת את עצמי עוסקת בתחום הכי רגיש, בתחום העיסוק בנפגעים. אני לימים בתפקידי כראש אגף כוח אדם, ממש בשלהי תקופתי, הייתי בצוק איתן, ההחלטות על הדר גולדין, זכרו לברכה, ועל אורון שאול, זכרו לברכה, עם החלטות שלי בקביעת מותם ובהבנה על כל המשמעות ועל כל המורכבות של טיפול ועיסוק בנפגעים לאורך השנים. והעיסוק הזה בהבנה של תפקיד הצבא וייעודו, והבנה, וזה לא כי אני אשת כוח אדם, אני חושבת שאם תשאלו כל מפקד היום בצבא, מה מבחין או מה עושה את הצבא איכותי כפי שהוא, יאמרו לכם כולם, פה אחד, איכות אנשיו. ההבנה שאנחנו מסוגלים לעמוד באתגרים כל כך מורכבים, בשכונה כל כך מאתגרת, עם אויבים, שגם אם נדמה לפעמים שהאיום קצת מתעמם, כי אולי מדינות ומשטרים נופלים, ובמקומם קמים גופי טרור כאלה ואחרים, המורכבות רק הולכת ונעשית יותר גדולה. כשאתה מנהל מלחמה מול מדינה ויש לך ריבון ואתה יודע גם לנהל סוג של דיאלוג מדיני, בין אם יש שלום ובין אם לא, אבל יש איזושהי מערכות יחסים בין מדינות, כשהמדינות נמצאות בערעור משטרים כזה גדול, המורכבות של להעמיד צבא
במציאות אסימטרית בשכונה כל כך מאתגרת, היא מאוד מאוד לא פשוטה. אנשים בתוך ארגון צבאי כזה, הם עושים את כל הסיפור. ואני יכולה להגיד שהרעיון המארגן של הצבא כמודל צבא העם בעיניי הוא הדבר המשמעותי ביותר שעושה את הצבא מה שהוא. זה מתחיל בהקמת המדינה מההבנה שאתה צריך את כולם, כל בחור וטוב לנשק, גם כל בחורה. עסקתי בפרס אלוף יצחק שדה, פרס כתיבה. ועסקנו בהיבטים של הפלמ"ח, וקראתי באיזשהו מקום ששליש מהפלמ"ח היו נשים. משרתות בפלמ"ח היו נשים. זה כמעט לא מוזכר. אבל הייתה הבנה שגברים ונשים צריכים להתגייס, כי במציאות הביטחונית הכל כך מאיימת של מדינת ישראל בקום המדינה, אנחנו מחויבים גם לכמות וגם לאיכות של צבא העם. וצבא העם קם על רעיון של כמות ואיכות שתהיה מסוגלת להתמודד עם האתגרים המבצעיים, אבל הוא גם קם מתוך איזושהי תפיסה רעיונית שאומרת, התגייסו הנוער, כל אחד בתורו, במשמרת שלו, מתוך אידיאל של קולקטיב, של חיילים שהם למען הכלל, כל אחד בתורו, ומתוך תפיסה שאומרת שהצבא יהיה גם בשירות חובה, גם בשירות קבע וגם בשירות מילואים. צריך להגיד שבאופן עקרוני המודל הזה נשמר עד היום. תכף אני אדבר על המורכבות של המודל בשימור שלו היום, אבל הוא מודל שמדבר על שילוב בין דורי, בין הצעירים, בני ה-18, לי היה אגב 34 שנים נפלאות, אני תמיד הייתי עם בני 18, אתם יכולים לתאר לעצמכם, כל שנה באו הצעירים החדשים. אז אתה, עם הרעננות הנפלאה של הצעירים שמגיעים, עם היכולות הטכנולוגיות ותפיסות העולם והסקרנות והיכולת הבלתי מוגבלת שיש להם, לצד אנשי הקבע שמהווים איזושהי שדרה מקצועית של הצבא, ומערך מילואים שהוא מערך אדיר בגודלו, בתפיסה הוא עדיין שם ברעיון שאומר הסדירים, החובה, יחזיקו את הצבא עד, או את המשימה עד שיגויס כוח אדם מילואים בסדרי גודל משמעותיים. אבל כוח אדם מילואים שמגיע בגילאים יותר מבוגרים, עם יכולות, עם ידע, עם ניסיון. בסוף, תמיד, בכל פעם כשהיו מבקרים אותנו מצוות אחרים, והיו מגיעים לכל מיני מקומות, והיו מסתכלים על השילוב הבין-דורי הזה, זה תמיד היה משהו שממגנט אותם. והיו אומרים, תראו, זה הסיפור שלכם. כל אחד מביא את החלק היחסי או את היתרון היחסי שלו, וביחד נוצרת יכולת. ולאט לאט הצבא מוטלים כל מיני תפקידים שחלקם בצדק או חלקם לא, אבל הצבא הופך להיות לא רק גוף או ארגון ששומר על ביטחון המדינה, יש לו גם ייעוד חברתי, ערכי, שתפיסתו היא גם בסדר, תהיו מוכנים למציאות של ביטחונית, של אתגרים מבצעיים, מלחמה, לא עלינו, אבל בין המבצעים תיתנו חזרה את מה שהחברה משקיעה בכם בהיבטים של חינוך, של נורמות, של ערכים וכו'. אני מוצאת את זה עד כדי מוזר בתפקידי כראש אגף כוח אדם. הייתה, אני זוכרת שהיה איזה מוצאי שבת אחד, שהרמטכ"ל דאז, בני גנץ, מתקשר אליי, והייתה במוצאי שבת, חריג מהלשכה, מבקשים לקשר אליי את הרמטכ"ל, והוא אומר לי, תשמעי, את מכירה את הסיפור שמחר צריך להיות שבוע גדנה בג'וארה? אז אני אומרת לו, נו. אז הוא אומר לי, טוב, אני פתחתי את הדלת ואני רואה קבוצת נערים מגדרה שהגיעו להפגין מול ביתו, כי ביטלו להם את השבוע גדנה. אז אני אומרת לו, לא נעים לי להגיד לך, אבל אני ביטלתי את השבוע גדנה. אז הוא אומר לי, אז את אחראית על ההפגנה? אמרתי, לא התכוונתי שיבואו להפגין מולך, אבל ביטלתי את זה, כי היה איזה עניין תקציבי, ומשרד הביטחון, משרד החינוך וכו'. אז הוא אומר לי, אז את מבינה שכשאני סוגר טייסת, או אני סוגר חטיבה, זה עניין מאוד טריוויאלי. אבל כשאת מחליטה שלא יהיה שבוע גדנה בשבוע הבא, נערים עושים הפגנה. זאת אומרת, התפקיד של הצבא בעניין הזה גם היום הוא ממקום מאוד רחב שתופסים אותו ככזה שמחויב, וגדנה לא רק במובן הזה של להכשיר את הנוער לשרת בצבא, גדנה במובן הזה של מה תפקיד הצבא בדיאלוג ובממשק עם בני הנוער.
אבל אז כשאתה אומר צבא, אז אתה מצפה, אתה אומר, אוקיי, צבא העם, שהתגייסו כולם. אתה מסתכל על נתונים, אתה רואה שזה לא ממש לא שם. 75% מהגברים מתגייסים, כ-75, קצת יותר מ-25% לא מתגייסים. נשים, כמעט 42% לא מתגייסות. תחשבו על זה, כמעט חצי. זאת אומרת שכמעט מסלול שירות התנדבותי. בנות מאוד קל להם לא להתגייס, פשוט הולכות לרבנות באזור מגוריהן, מצהירות הצהרת דת, ואם גבר הוא צריך לבוא עם, עם התופס של תורתו אומנותו ולהצהיר, ויש איזה תהליך של מעקב וכו', בת, אישה במדינת ישראל, גם היום, יכולה לקבל פטור משירות בצורה הכי קלה שיכולה להיות. ואני בעניין הזה רוצה להגיד שאם מדברים על שוויון, בעיניי זה, זה בלתי נתפס ובלתי נסבל גם. כי אם בעבור שוויון שרצו להבטיח שחרדים מתגייסים לצבא, יצאו לרחובות, אני מזכירה לכם פה, לא רחוק, על שוויון ועל צורך לכולם, לבצע שירות שווה וכו', נשים זה משהו מאוד בסדר שהן לא מתגייסות. זאת אומרת, אפילו... אני מדברת רגע על שירות גיוס לצבא, חלקן הולכות לשירות לאומי, אגב, מי שהולכות לשירות לאומי, מתוכן 70% עושות שנה, שנת שירות. נשים מתגייסות לאורך שירות שונה מגברים. שאלו למה? איזה הצדקה יש שנשים תבצענה שירות? אגב, יש לזה השפעה ישירה על מאפייני התפקידים שהן עושות, משום שהכשרה ארוכה של שנתיים מול הכשרה של 3 שנים ועוד וכו' וכו'. זאת אומרת, בבסיס, כשאנחנו מדברים על שוויון, יש כבר פער. היקף הבנות שלא מתגייסות, אורך השירות שלהן שונה, ומתוך זה נגזרות גם כל מיני תובנות אחרות. השבוע שעבר רעשה וגעשה הארץ עם האמירות של מפקדים בכירים לשעבר, שחשבו שנשים לא יכולות להיות, יכולות להיות בשריון, כי נשים היום כבר בשריון מדריכות, רוב המדריכות היום הן נשים, אבל הן לא יכולות להיות בטנק, ובוודאי לא יכולות להיות בטנק בלחימה, מבחינת חלק מהמבקרים. ואני רוצה להגיד שאני מתמודדת עם הטיעונים האלה ממקום אחר לגמרי. אני חושבת שאפשר להעמיד את עניין האישה והגבר ולהשתמש בחלק מהציטוטים בתפיסת העולם של ז'בוטינסקי. אני מסתכלת על נשים וגברים, תסלחו לי רגע על הביטוי אולי הגס, אבל כסוג של משאב. אם אני מתייחסת לגברים ונשים כמשאבים, כמשאב אנושי, שהוא בעצם המשאב היקר ביותר עדיין שיש במדינה, אני רוצה להתייחס אליהם ממקום של שוויון, ממקום של הזדמנות, לאו דווקא מהזווית המגדרית, אנחנו נרוויח על הדרך גם את העניין המגדרי, אבל אני רוצה להסתכל על גברים ונשים ממקום שבו כל אחד וכל אחת יעשו את מה שהם מסוגלים ויכולים לעשות. יכול להיות שאם עכשיו הייתם לוקחים אותי קהלה, אני הטיח בי, התחלפנו ככה באולפנים, והוא הטיח, את היית פעם בטנק? את יודעת מה זה להיות בטנק? ויש לי הערכה רבה לאיש, אני אומרת את זה לא ב... אני אומרת את זה מעומק הלב, באמת, גיבור ישראל. אמרתי לו, לא, קהלני, אני לא הייתי בטנק, אבל יש נשים שיכולות להיות. אם אישה הייתה נשרפת כמו קהלני, מה היה... אז אני רוצה לומר, אני רוצה לומר שבעיניי לפחות, ופה אפשר להתווכח על זה ארוכות, אני חושבת שנשים שמתאימות לבצע תפקידי לחימה ורוצות ומעוניינות. תראו, לפני כמה שנים סיפור טייסת, בטייסת קרב, היה דבר שהוא היה בחזקת איזה דמיון או פנטזיה. ויש לנו טייסות, ויש לנו חובלות, ויש לנו נשים בכל תחום שאתם יכולות לעלות על הדעת. עכשיו, שדה הקרב משתנה. שדה הקרב, יש בו היבטים רבים, אגב, גם ללוחמים, לא רק ל... מי שמסייע ללחימה, הוא הופך להיות יותר ויותר טכנולוגי, עם יכולות יותר ויותר ארוכות שמשפיעות על שדה הקרב. ונשים נמצאות היום בכל מקום שאתם יכולים לעלות על הדעת. אני חושבת שבעת הזאת להגיד, אני לא מאפשר לאישה להיכנס לתפקיד מסוים, כי רק בגלל שהיא אישה, אני חושבת שיש פה בעיה קשה, באמירה, בתפיסת העולם, ולא משנה איפה. מה? יש נימוקים רבים, אני יכולה למנות אותם. יש נימוק של נשמור עליה מסברות הלחימה, על נפשה, על המנטליות שלה, על ההיבטים הפיזיים שלה. יש נימוקים של טיפול בשבי, יש נימוקים של תאנס. יש נימוקים רבים ומגוונים. אבל אני חושבת שזה דיבור
שכבר לא מתאים לתקופה שלנו. זה דיבור שיכול היה להתאים בתקופות, הדיבור לא מתאים, אתם יודעים, זה להגיד אישה לא יכולה רק בגלל שהיא אישה, ואני אומר כגבר שאני רוצה להגן עליה מפני עצמה, אל תגן, אל תגן. תן לה את הזכות הלגיטימית, כמו שנתת לגבר, לבחור במה היא רוצה, לאיזה תפקיד היא רוצה להגיע, אם היא מתאימה. עכשיו, לא כולנו, מה, כל הגברים, בעצם אותם הגברים יכולים להיות לוחמים נועזים בגולני? חלק כן, חלק לא. אותו דבר. יש פה שאלה אחרת, ארגונית, משאבית. האם בשביל הקומץ נשים שאתה תמצא, האם בשביל זה שווה לבנות איזשהו תהליך הכשרה וכו'? זו שאלה מסדר גודל אחר. האם בהיבט הארגוני, צבא שבנוי למסות, צריך עכשיו למצוא את המשבצת על החיילת היחידה שיכולה להתאים? שווה דיון. זאת של, אגב, בארצות הברית הולכים ופותחים יותר ויותר תפקידים לנשים, מתוך הבנה, אגב, כמו שבעבר היו הרבה מאוד שלילה של אוכלוסיות שלמות של היבטים של הומואים, או היבטים של שחורים, או מתוך תפיסה של האוכלוסייה הזאת צריכה להיות ממודרת. מהמקום הזה אני חושבת שמקומן של נשים, מהטעם הזה אני חושבת שמקומן של נשים צריך להיות שווה. עכשיו, צבא העם זה לא דבר פשוט. היכולת לשלב אוכלוסיות שבלעדי צבא העם, בלעדי התחנה או הצומת הזה שהגעה לשירות צבאי, לא היו נפגשים, היא גם כן מורכבת. אני הייתי ראש אכ"א כשהיה חוק טל, בוטל באוגוסט 2013 כמדומני. כן? בוטל חוק טל, ואז הייתה החלטה, 13 או 12, הייתה החלטה שבעצם ביטול חוק טל, אין הסדר לנושא גיוס החרדים, היה הסדר קודם, אגב, בן גוריון התחיל עם 400 תורתו אומנותו, וזה הלך וגדל לרבבות, לרבבות שלא התגייסו מעצם מאותם חרדים. ואמר בגץ, אני מבטל את ההסדר הזה, תתכבדו בבקשה ללכת לבנות הסדר חדש. ברק היה אז שר ביטחון, ישבנו ובנינו איזשהו מנגנון, איך אנחנו יוצרים תהליך של גיוס חרדים. והייתה שאלה מאוד גדולה, עד כמה נכון, במודל של צבא העם, ללכת לקראת אוכלוסייה מסוימת. אגב, בשאלה, האם ההליכה לקראת אוכלוסייה מסוימת, נכון שהיא תהיה על חשבון אוכלוסייה אחרת. האם עצם גיוסם של חרדים, הוא לגיטימי במובן הזה של הדרת נשים ממקומות שבהם חרדים נמצאים. זאת שאלה? עד אז היה גדוד הנחל החרדי, הוא היה גדוד מובנה, סגור, ואתה יכול להתייחס לגדוד ככזה, כאורגן, שהוא מקום ייחודי, מאפיינים, וגם על זה אפשר היה להתווכח נכון, לא נכון, ומדוע, למה אין נשים בתוך גדוד הנחל החרדי. אבל ברגע שהייתה הבנה שפותחים את גיוס החרדים והתחילו כבר להיות מכסות של שירות חרדים בצבא, אז הייתה שאלה מאוד רלוונטית. תגידו עכשיו מה עושים עם עניין האופן, עם האופן שבו אתה מתייחס לאוכלוסיות שונות. והיה לנו אתגר. אגב, לאו דווקא מחרדים, אבל היה לנו אתגר. הגיעה להקה צבאית לשיר בבה"ד 1. נכנסים לאולם, קמים 5 חיילים, ועוזבים את האולם, יוצאים החוצה, שואל אותם, המפקד שלהם, למה אתם יוצאים? הוא אומר, אנחנו לא מוכנים לשאת את זה שאישה שרה בפנינו, קול ואישה ערבה, ואנחנו לא מוכנים. שם מתחיל סיפור, זכותה לשיר או לא? את מי אתה מכבד, את הצורך של מי אתה מכבד יותר? עכשיו אתה יכול להגיד, זה לא מעניין אותי. אין דבר כזה, לא מעניין. קודם כל, זה קרה, אז זה כבר לפתחך. אתה לא יכול להגיד, אני לא רואה את הבעיה. היא כבר כאן. אגב, יש פה לא מעט גם איזה סוג של דואליות שפתאום מסתכלים על הצבא ואיך הצבא מתמודד וכו'. הרבה פעמים היה נדמה לי שמחכים שהבעיה תגיע לפתחו של הצבא כדי שהצבא יתמודד עם זה. כאילו לא היה מספיק זמן קודם לעסוק בזה. ואז הייתה דילמה מאוד גדולה איך מתייחסים לעניין, ואני זוכרת שאני נדרשתי לזה בצורה, הגעתי עד הכנסת כדי להסביר מה הצבא עושה בעניין. אגב, אחד החיילים עתר לבגץ, בגץ החליט שהוא לא מתערב בשיקולים של הצבא, וטוב עשה בגץ לדעתי,
ואנחנו קבענו וישבנו על זה לא מעט, קבענו שאישה בצבא הגנה לישראל תוכל לשיר על כל במה. לא יכול להיות שבגלל הרצון ללכת לקראת אוכלוסייה מסוימת, אנחנו נפלה או נדיר אוכלוסייה אחרת. ואני אמרתי, אישה תשיר על כל במה. מה זה אמרתי? זה היה בגיבוי מלא של הרמטכ"ל, תוך תפיסת עולם שאומרת לא יכול להיות שלא. אבל באותה נשימה אמרנו, אוקיי, אז מה עושים עם האוכלוסייה? שיש לה צרכים ייחודיים, כי לחרדים יש צרכים ייחודיים. ואם זה הצורך שלו, איך אנחנו נותנים לו מענה? ואז הייתה הקביעה שבואו נחלק את האירועים לסוגים שונים של אירועים. האם מדובר באירוע ממלכתי? האם מדובר באירוע של שגרת יחידה שהיא מחויבת? או האם מדובר עכשיו באירוע גיבוש שהוא עיקרו משהו שאפשר לוותר ולהתאים לאוכלוסייה? וזאת הפקודה, זאת ההנחיה שהוצאנו לשטח בהתאמה. אבל הדיבור הזה הוא דיבור שחייב אותנו לדון במקום של איך אתה יכול לאפשר לצבא הזה לממש את יהודו. ואני מזכירה שהצבא צריך לנצח. זאת אומרת, זה כמעט נשכח. בואו נתעסק עם שוויון, ונתעסק עם מגדר, ונתעסק עם חרדים, ונתעסק עם דתיים, ונתעסק עם כל מיני גורמים כאלה ואחרים. ובסוף בסוף, מפקד או בהתחלה צריך לנצח וצריך להבטיח שיש לו כשירות מבצעית לעמוד ביהודו. איך אתה עושה את זה? על כל המורכבות החברתית הזאת. אני חושבת שבסופו של דבר נוצר מנגנון שמאפשר את היכולת לתת למפקדים את הכלים, זה היה פקודת השילוב הראוי, ואחר כך פקודת השירות המשותף שפורסמה עוד פעם ורועננה רק לאחרונה. אבל בעיקרה, המסר והערכים של הצבא הם, הצבא הוא של כולם, כולם מחויבים בשירות. אני אישית חושבת שאורך השירות של גברים ונשים צריך להיות זהה. לא יכול, אני לא מוצאת שום הצדקה שנשים תשרתנה עכשיו קוצר שירות של 4 חודשים, אז גברים עושים 32 חודשים ונשים עושים 24. אני כבר הרבה זמן חושבת שנשים וגברים צריכים לעשות סדר גודל של 30 חודשים ולבצע תפקידים על פי כישוריהם ועל פי יכולתם. והצבא עושה צעדים גדולים לכיוון הזה, גם במובן של תהליכי המיון שהולכים ונעשים יותר ויותר שווים, וגם בהזדמנות שניתנת בתפקידים השונים. אני רוצה לומר, אני כבר אסיים ואפתח לשאלות, אני רוצה לומר שהיכולת לאפשר לנשים להתפתח בצבא, בעיניי תלויה בראשית הצירים שמהם זה מתחיל. ככל שנשים תוכלנה להתחיל ממש כמו גברים לצידם, בתפקידים, במקצועות, באפשרויות שיינתנו להם בשלב הראשוני, הן תוכלנה להתפתח. כי כשאישה מתפתחת לא ממש מלמטה, והיא מגיעה בלי לעשות את התפקידים הבסיסיים הראשונים כמו הגברים, היא מגיעה לתהליך של, כשהיא מגיעה לצומת שבה היא צריכה, היא עומדת מול גבר שצריך לקבל החלטה מי יקודם, באופן הכי בסיסי אומרים, סליחה, את לא היית שם, והוא לפנייך. במקום שבו נשים וגברים ישרתו באותם תפקידים, באותם מקומות, אני חושבת שזה לא יהיה מופרך, שנשים תוכלנה גם לצמוח ולהתפתח לתפקידים הבכירים ביותר. מבחינתי, העובדה שאני הייתי בתפקיד ראש אגף כוח אדם, ועדיין היחידה לעת עתה, ואין לי ספק שתבונה רבות אחריי, זה לא דבר שאמור להיות חד פעמי. אני, בשבילי, האופן שבו התקדמתי אמור להיות איזה סוג של פריצת דרך, כי אחרת, אם הוא עניין מקומי וחד פעמי, אז בסדר, אבל זה לא הסיפור. העניין הוא לא סיפור אישי שלי. הסיפור ביכולת של נשים לבצע תפקיד, לשבת סביב השולחן הבכיר ביותר בבתי הכללי, להשפיע על תהליך קבלת ההחלטות. ואני חייבת לומר לכם, אני מדי פעם נשאלת, האם הייתה לי, הרגשתי שונות מעצם זה שהייתי כאישה במטה הכללי, באופן שדבריי נלקחו בחשבון ובאו לידי ביטוי, ואני אומרת לכם, ממש לא. זאת אומרת, הרגשתי שזה מקומי, צמחתי עם המפקדים שישבתי לצידם, והרגשתי שזה המקום הכי טבעי. אני חושבת שנשים צריכות לבוא יותר ויותר ממערכים מבצעיים ותומכי לחימה ומערכים שהם היום נמצאים בחוד העשייה המבצעית, ונשים יש בכל תחום שאתם יכולים להעלות על דעתכם,
כדי שההתפתחות שלהם באופן טבעי תביא אותם לעשות את התפקידים הבכירים ביותר בצבא גם בהמשך. אני חושבת שהצבא מבין את זה. גם אם יש דברים שהם נעשים יותר לאט, הם בסופו של דבר, אני חושבת, המגמה, אם מסתכלים עליה בראייה ארוכת טווח, המגמה היא שנשים היום יכולות לשרת הרבה יותר תפקידים וגם יכולות לצמוח ולעשות יותר. בבקשה. אני לא באתי פה על טיקט פוליטי ולא על אמירה פוליטית, ואני לא עוסקת בזה, באמת, זה לא הכיוון ואני לא עוסקת בזה. שאלת, כן. כן, שאלות, רבותיי, גבירותיי. אני לא יודעת, זאת שאלה טובה. בבקשה. הנכד התותחן שהסבתא שואלת אותו, האם אחותו תוכל להרים? כן. מה פתאום? היא תוכל לפקד עליי, אבל לא תוכל להרים את מה שאני מראים. תגידי לנכד שלך שיש לו חשבון איתי. עכשיו אני אסביר למה. אני אסביר למה. כן. טוב, האם נשים שעולות על טנק יכולות גניקולוגית אומרים שזה? תראו, אני ראיינתי, אני מגישה בין יתר העיסוקים שלי, אני מגישה תוכנית בגלי צהל מידי שבוע בנושא צבא חברה. והשבוע אמרתי, איך זה לא נעסוק בענייני נשים בלחימה? וראיינתי כמה כמה אנשים שחשבתי שיכולים להפרות את הדיון. ראיינתי את פרופסור נעמה קונסטנטיני, רופאת ספורט בשערי צדק. אמא שלה צלחה את הכנרת ב-42, סבתא שלה הייתה רופאה, בסדר? ואני שואלת אותה, כי באמת רציתי לדעת מה המשמעות הפיזית. אמרתי לה, תראי, באולימפיאדה יש מקצה לגברים ונשים. הרי אנחנו לא רוצות להגיד שאנחנו שונות או שונים, שאנחנו זהים. אנחנו רוצים להגיד שיש הבחנה שהיא מעצם פיזיולוגית. תגידי לי, גברתי הפיזיולוגית, שאלתי אותה, מה את אומרת על העניין הזה? אומרת, בוודאי, מה, אנחנו לא מכחישים את השונות. אנחנו רק אומרים שאפשר לייצר בסרגל מאמצים מותאם ורלוונטי בניית כישורים פיזיולוגיים באופן מובנה סדור. אנחנו גם אומרים שאם לצבא מספיק חשוב, הוא ישים את התשתיות המותאמות ויכולות. תראו, בחיל אוויר הייתה בעיה של מכונאי מטוסים שנים. שנים. בחיל אוויר, אגב, הם תמיד חרוצים בחשיבה היצירתית שלהם. בחיל אוויר היכולת של חרדים להשתלב במערכים מגוונים הייתה פורצת דרך. והם חשבו, לא הצלחנו לפתור את הבעיה של מכונאי מטוסים. באו חיל אוויר עם בניית מנוף, היה לי שקף שהייתי עושה בו שימוש, מנוף קטן בלחיצת כפתור, שהטיל עולה ממש ככה בלחיצת כפתור. אגב, זה פתר גם הרבה בעיות לגברים בהרמת ומסע טילים. לכן, אם אתה באמת רוצה לפתור עניין, אתה יכול להקדיש חשיבה, לבנות סרגל מאמצים שונה ומותאם. אמרה פרופסור קונסטנטיני, קחו קצת יותר זמן. שאלתי מה זה אומר לכשירות המבצעית שאתה נותן יותר זמן, אבל פה זה עניין של שאלה. על מה אתה מוכן לוותר ומה אתה מוכן לעשות בשם השוויון. אז תגידי לנכד שלך שאחותו יכולה להיות גם מפקדת בתותחנים, אם אגב, גם לוחמת, אגב, יש היום לוחמות בתותחנים. יש היום לוחמות בתותחנים כבר כמה. גם מרימות וגם עושות. השאלה אם אתה באמת רוצה להשקיע בזה שהשוויון יתאפשר. כי אפשר גם להגיד לא ולתרץ את זה בהרבה מאוד דברים. עוד, רבותיי? כן, בבקשה. קודם כל, תודה רבה. תודה. תודה רבה. אני חושבת שבנושא של הצבא יש איזושהי בעיה, כי
השאלה היא מה המוטיבציה של הלוחמות. כן, כן. יכולתי לקחת על עצמי המון דברים שאני לא יודעת אם בדיעבד לא הייתי משלמת עליהם. עכשיו, אותו דבר נאמר כאן משהו על צבא ארצות הברית. זה נכון שבצבא ארצות הברית נשים עושות כמעט כל דבר, אבל זה גם נכון שעכשיו כבר יש להם מחשבה נוספת, ויש לא מעט מחקרים שבודקים אם יהיה את המשמעות של זה ואת הפגיעה של נשים. וזה לא נמצא בדיון הציבורי בישראל, וגם במחילה לא בדברים שאת אמרת. אני חושבת שהשאלה היא מצוינת, והשאלה היא איך לא גורמים לאובר מוטיבציה בגיל הזה גם, שאת רוצה להוכיח וכו'. אני יכולה להגיד לך את אותו דבר על בני הלוחם, שנושא משקלים בסדרי גודל, אני לא אגיד מה ומי, אבל ואני תוהה לגבי סרגל המאמצים ביכולת של בחור צעיר לעמוד בזה. אני חושבת שמחובת הצבא, אני לא אומרת את זה כי זה לא נעשה, זה נעשה, אני חושבת שמחובת הצבא להבטיח שמשימה מוטל, ולא משנה אם זה גבר או אישה, תהיה ברמה שהכשירות או היכולת תאפשר את זה. וגם על זה שאלתי את פרופסור קונסטנטיני, אם אנחנו יכולים לראות נגיד יותר שכיחות של שברים או של בעיות תפקוד וכו', וזה נטו עניין של האופן שבו אתה מתייחס, לוקח בחשבון, בונה אימון וסיבולת מותאמת לצרכים, וללא ספק זה לא משהו שצריך להישאר ברמה של יעשו ושישברו ואחר כך נטפל, וזה ממש לא. אני חושב שזה צריך להיות מלווה בתהליך מאוד סדור של יכולת וכישורים. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה לאלופה אורנה ברביבאי, מתאלופה. אני מניח, אורנה, רק רגע, שאת הספר דמות האישה את קיבלת, קיבלת הביתה. אז אני רוצה להעניק לך שני ספרים אחרים. את דיברת על לוחמות הפלמ"ח, ואני רוצה להעניק לך את הספר על לוחמות האצ"ל. אוי, אמרתי פלמ"ח והאצ"ל, נכנסתי פה לבעיה. הנה השלמה, היום שרה הקטנה, אמא של ציפי לבני, אבל זה ספר על כל לוחמות האצ"ל, כי באצ"ל גם הבנות, נשים נלחמו, לא רק היו נשים של, אלא לוחמות ממש. זה ספר אחד. ודבר שני, אני רוצה להעניק לך כתודה על הזמן ועל ההרצאה שלך את אלבום הכרזות של התנועה הרוויזיוניסטית, רק צעקת תגיע, אני בטוח שתהנים ממנה, וגם פה יש משהו על האישה ושוויונה. אז תודה רבה, בהצלחה, ואנחנו מודים לך מאוד. אני מזמין את חיה שמיר, יושבת ראש נשות הליכוד.